הזמרת עדי דגן משיקה בימים אלו סינגל ראשון מתוך אלבום בכורה שמוקדש לזכר החברה המוזיקאי והדי-ג'יי דני בר, שהלך לעולמו לפני יותר משנה. רפי ברבירו פגש אותה. במסעדה של הסבתא ג'ולי, עדי דגן הנכדה חוזרת לשורשיה המצריים. סבתא השמיעה לי את אלפי לילה ולילה של עומק כלסום. נכון. אני לא אוהבת שאומרים עומק כלסום. לקחתי את הפזמון שלו וכתבתי לו מילים בעברית. אלף לילה ולילה. יש לנו פה ציצות עם פול ירוק. שוק הכרמל ביום שאחרי הבחירות הוא דווקא מקום לא רע לדבר על עתיד טוב יותר. דווקא בעבודה עם המפיק הבריטי, מרק סמוליאן, בעצם גיליתי שאפשר לעבוד יחד עם עוד אנשים, עם ערבים וישראלים, עם פלסטינאים וישראלים. דני בר, הדי-ג'יי והמוזיקאי שהלך לעולמו לפני יותר משנה, הוא שותף מרכזי באלבום הבכורה של דגן. זכינו ברוק רימון ביחד. גיטרות שלו באלבום מאוד מיוחדות. זה האלבום היחיד שהוא ניגן בו, כי הוא היה די-ג'יי, הוא לא היה גיטריסט. זה לא קל לאבד חבר. הקדשתי לו את האלבום. ואני מתגעגעת אליו. תשמע גם במדבר רוב תסתיים העבודה על האלבום, הים ובעיקר החלק שמתחת לים הוא אלמנט חשוב בשירים ובקליפים שלה. המון שירים נכתבו לי אחרי צלילות, כי יש משהו בשקט הזה שמביא לך את הצלילים אחר כך. שיר כמו מים מדבר בעצם על ההתמודדות שלנו עם משברים בחיים. וגם בים יש שערות ויש שקט.